מה קורה חברים, כאן אורם, אני איתכם בעוד פרק של אנגר גיימס, והפעם זה ממש תחילת המשחק, לא האמצע שלו אלא תחילה. כמו שאתם רואים, אני עוד שנייה עמדתי פה למות ברעב. אני אשחק עם הקיט קמיליון. מי שלא יודע מה הקיט אתה עושה, זה קיט שאתה הופך לחיה ברגע שאתה מרביץ לה כל חיה אפשרית. מה שאתה אומר גם אתה נראה כמו השטרה, אתה מתכופף, זה לא רואים אותך איזה אייטם אתה מחזיק, לא רואים שם שלך מעל הראש, אז חמוד כזה, נחמד. אז עכשיו ברגע שאני אברח מהפורספילד, אני לא מחבק פורספילדים כמו חברי הטוב ג'יאנקל, שהוא פשוט, מי שלא מכיר אותו, הוא רוב המוות שלו באנגר גיימס זה מחיבוק פורספילדים. ואני אומר חיבוק, אני פשוט רץ שם בטעות, חלק זה היה בכוונה אני חושב, או שהוא סתם טיפש. אבל אל תדאג ג'יאנקל, אני אוהב אותך, אוהב אותך מאוד, עשיתי לי קרב לב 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 לב. אוקיי, אני חייב למצוא חיה. נפל פה, נפל פה וזה לא טוב, נפל פה וזה ממש לא טוב. אני חייב למצוא עוד ועוד קוקו פלנטס ולהשיג מהם קוקו בינס, ואז יהיה לי מלא מרקים כמו עכשיו. יש לי ביליון מרקים, ביליון זה מספר מגניב. אוקיי, כשעשו מרכיב כזה של 4 סאפלינג, זה יוצר זה 4 עצים או משהו כזה. אפשר להשיג עצים מסאפלינג, זה מגניב. זה אפילו שזה יהיה כזה, אתם כבר יש לה הרעיונות האלה שהם חושבים שהם רעיונות טובים, אבל הם עושים את המשחק. כמו למשל קיטים האחרונים, יש קיטים שהם באמת לא בעניין. את הטארזן אני זוכר, התלהבתי פעם, כאילו פעם לא יצא קיט חדש כל שבוע, ובאמת שזה די טוב קיט חדש, אבל אם אין לך רעיון טוב אז אין למה, באמת, כאילו אם אין לך רעיון טוב, אם אין לך רעיון טוב, אם אתה שומע אותי וויקי קייקי, וויקי קייקי, כן, הוא רואה את הסגנון שלי עכשיו ומבין עברית גם, רק הוא. הוא כזה, היי, היי, מה נשמע? מה קורה כפרה? לא, אני עושה דיוט, נשים דיוט, אוקיי. אוו מיי גאד, כמעט נפלתי. אוקיי, זהו. אוקיי, מה קרה פה? מה זה כל הלאגים האלה? וואו, לא היה לי מרקים והיא כמעט הרגה אותי. תודה רבה על כל ה... אופה, אופה, סקלטון. שמעתי סקלטון. אני רוצה סקלטון, אני יכול להפוך אליו. איפה הוא? לעזל איתו. טוב, מנחים לי קרפטינג בנץ'. וזרוק... לא, באמת. מה קורה לי היום? אהב לשים את הקומבו שלי, לראות מי קרוב אליי גם. אוקיי, זה קודם כל. זה וזה הצידה. ועכשיו קצת קול. אומה 0-1. 2, סמייל, סנקי ביי דבר. עכשיו שהבנתי קול מחמם 8, אז מה שאני אמור לעשות זה 4 ויש לי מספיק. אוקיי, אני לא השתמשתי עדיין בקטע של הקמיליון וזה לא טוב, כי עכשיו אני צריך להיות עם שיפט וזה, וזה סתם משעמם עם שיפט. אוקיי, אני צריך לזכר 24 או 26, זה מחיר בפול. אני אעשה את זה חישוב בראש, רגע 12 ועוד 12
26, כן. צריך עוד 6. עוד 4. אני פוחד. עוד 3. מה, אני שמעתי רק. פאק. הנה, הנה, הנה. You will never take my stuff! You will never take me alive! הוא ניסה לקחת לי את האיירון הזה, הוא מת. הוא ניסה, וגם היא ניסתה. להשאיר בלט. פאק. מה זה היה? מה זה היה? אני חייב להבין, מה זה היה? בואו נזרוק את כל הזבל שיצא מהאנשים האלה. באמת, אני לא מבין מה זה היה. איה, לגים. איה, כואב לי הלגים, אך. איה, זה כזה כואב. אוקיי, הרגתי עכשיו שתי אנשים, מי זה היה? פומה? מה? פומה. זה החמוד הזה. טוב, 8 איירון. וכמובן שלא ככה מכינים צ'ספריט. אבל עדיין ככה אני מכין. אוקיי. אמרנו שאני צריך עוד 3. אוקיי, איזה כיף, זה מרגיש כאילו הכל הולך חלק פתאום. חלק, כמו תחת של תינוק, הכל חלק. אוקיי, 19, אוקיי, זה 26, 27, האמת היא. ידעתי שהבאתי אחד יותר, ידעתי את זה, ידעתי, אבל בכל מקרה שמרתי את זה בלב. אוקיי, כובע. ואני לא אביא לכם את כל הקטע של החימום בפייס מושן, כי אני רוצה לדבר איתכם. אוקיי, אז מי שלא יודע, אני אורי. ואני... יצא לסרטונים ושם אותם באינטרנט, כן? זה תחביב שלי, תחביב נחמד, לא סתם. אז כן, ג'לי אקס רייג' הוא הכי קרוב, בכיוון הזה. ואני עדיין מחכה שיתחממו לי פה כל האיירון שלי. נאכל קצת גזר. את זה נזרוק, תכלס, עוד צריך את זה. אוקיי, יאללה, ג'לי אקס רייג' דה בסקייפ. בר סיפורתי לקבוצה. עם ליאם ועוד אחד, איך קוראים לו? איי גיימינג. מוכר, מוכר השם. למה כל הסביבים בשם שלהם גיימינג? אני שונא את זה, זה כזה מפגר. אורי גיימינג, אורי גיימינג, שלום, אני אורי גיימינג. רוצים לעשות איתי ערוץ ביוטיוב, אני אורי גיימינג. זה מפגר בשבילי, אני חושב שזה דבר מאוד מפגר לעשות. שזרקתי את כל המקלות שלי, לא יכולתי לשמור מקל אחד בשביל להכין... להכין חרב. ג'יניאס. פשוט ג'יניאס. ג'יניאס. עושה לי קצת סדר במערכים. היי, נבוא בי בשרת? מה הוא עושה פה? נעשה איתו פיס. כל מיני סקייפ. לא רוצה נאור פלד. טוב, לא, זה... זה האמת ישן, זה לא... לא מה, טוב. ג'לי אקס רייג'. אוקיי, אני איתו בפיס, בטח כבר אנשים יש פה פול איירון, אני רוצה למצוא את הקטע של החיה, למצוא חיה, כי זה הקטע בקיט קמיניאן, בלי חיה הקיט הזה לא שווה בשיט. אז אני חייב למצוא את זה חיה, להפוך אליה. ולהרוג את ג'לי אקס רייג' כי השם שלו כזה דורש למות. אם אני אבחר קיט, מה יקרה? כלום. אוקיי, הוא קרוב. אם שומעים ברקים, זה אומר שהבן אדם קרוב. אוקיי, I'm ready.
אוקיי. Let's go. X Jelly Rage. איפה? ברקים, ברקים, רעמים, רעמים, אבל שום ג'לי רייג'. איפה ג'לי עצבני הזה? נו. נו. התחיל להזיע בידיים כבר. אוקיי. התגנבות. אה, זה איתו. One hit. יו. יש פה לגינס. אוקיי. איירז. אה, וילג'ר, אם יש פה וילג'ר אני אהפוך אליו. או, כשאני נשאר פה וילג'ר. או, לדזל, אני לא משתמש בקיט הזה, עדיף לי לקחת וייפר וזהו. נבוא באמת. הפרטנר היחידי שלי כאן נט. אה, כאילו, יכול להיות פרטנר. לא, לא אמרתי שהוא יהיה פרטנר שלי. אמרתי שהוא יכול להיות. הפנתי. כמו בטים פורטרס. מה, heavy. אני לא משתמש ב-heavy בטים פורטרס, מי ששואל, אני משתמש איש של ספייק. ושל כבשים. You look, you now look like a sheep. אתה נראה כמו כבשה, יפן את זה. קורא לי כבשה, אה? אה, אתה קורא לי כבשה. קורא לי כבשה, אתה מבין למה זה קורא לי כבשה. אם אתה בדיסגייז ואתה ליד מישהו, ואתה יודע איך לעשות דיסגייז, אז הוא לא יראה אותך. וזה פשוט גאוני הדבר הזה, הוא פשוט לא רואה אותך. אתה עובר לידו, והוא לא רואה, מה, לא רואה אותך, אתה בן אדם. אתה עובר לידו, והוא פשוט... זה מצחיק, איך אנשים כאלה ממשיכים כרגיל, אתה רואה אותם מה הם עושים, אבל הם לא שמים לב אליך. זה כמו להיות מוד או אדמין, ואתה בלתי נראה מול אנשים בשרת. אוקיי, וואלה עליי. וואלה עליי, וואלה עליי. איזי, איזי קפיזי. וואו, באמת שזה היה קרב קל. קומבט לוג טו דף, היי. הרקתי אותו בהגינות. אין פה קומבט לוג. הוא לא מת מקומבט לוג, זה בטוח. יש פה קבוצה של שני אנשים. אוי. 81. על מינוס 10. אוקיי, זה קרב. אוקיי, מינוס 10 זה... מינוס 10 זה יותר כיוון הזה. אוקיי, מינוס 10, סבבה, עכשיו רק כיוון הזה. זהו. פיסט! יש פה מישהו מסכן. הנה הווילג'. אני צריך למצוא, לראות מאיפה הלכתי ואז אני משם. או כבשה, כבשה. עוד רגע, זה עוד וילג'. מה זה? המפה הזו מלאה בווילג'ים. אוקיי, עכשיו אף אחד לא עוזר אותי. לא כמו הבן אדם הזה שהוא ראה שאני כבשה. איך שהוא ראה את. שאלתי פה עם שתי VIP ועוד שלושה רגילים. מה הסיכוי? בראון וול. סימס לג'יט. אוקיי. בוא נאכל קצת. אני צריך להכין עצמי הור, אז היא ממש מציאותי. מה אתם אומרים? להכין הור? יאללה. וזהו, מצוין. אני כבשה, נכון? אז אני אוכל. לא, זה לא נראה מציאותי, זה לא טוב.
אני לא מציאותי, זה לא נראה טוב. נשאר פה בסבבה שלי, מפייק לי בסבבה. זה הקטע שאתה מתחיל עוד בלחץ. עברת את הקטע הקשה של ההתחלה של המשחק, ואז אתה בלחץ כי... קטע בעניין זה הקטע הכי כיף, אתה אומר אנשים בסבבה. קטע בהתחלה זה הקטע בלחץ, הקטע בסוף זה הקטע בלחץ. והגעתי לקטע שבסוף, הקטע בלחץ. אז פשוט... בלחץ. חבריי הכבשים, בואו נתאחד נגד דופלן. יא יא יא. נראה לי בלק שיפ. תניה כמו כבשה. סקלטון, סקלטון. חבריי הכבשים, בואו אחריי. ידעתי שהייתי צריך לשמור את הוויט, ידעתי, הייתי שומר את הוויט, ואז תחשוב מה קורה, הם היו עוקבים אחריי. הייתי מביא אותם לספאן, לפיס, ואז זה נראה הרבה יותר מציאותי. באמת שזה נראה הרבה יותר מציאותי. יהיה עוד כבשה עם קומבס, זה מטריד. מזל שאני לא כבשה עם קומבס. וגם אני לא זומבי, כי אני לא יודע אם זומבי מורים משהו מחזיק ביד בגלל השיפור החדש הזה או לא. באמת שאני לא יודע. יואו, למה אף אחד לא בא? זה משעמם. בורד. משעמם לי, משעמם לי, משעמם לי. שיפט, כבשה עושה שיפט. כבשה עושה שיפט. זה שנייה. או, כן. או, אני אבא שלכם. מה אני אגיד לכם בכיף? לא בא להזכיר אותם לזה. הוא בא עליי, אני כבשה, לא תוקפים כבשים. אידיוט. עוד שתי דקות ועדיין אין פה כלום. בוא נסייר להם שייק. טה, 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 טה. וואי, אני בטוח שפול אבא. אני כזה באוויר, אני... רגע, שפול אבא. לא, זה כזה. אלו טרוריקה, ריקה, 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 לא, לא עובד. טוב, אני אהיה בפיסט לבד, לא יודע מה איתכם חברים. אתם בטוח שיהיה בו מעניין, איזה קרב פיסט מעניין כזה. באמת שאין בו שום דבר. עצור, עצור. Diamond sword. עוד דיימן, מה, כמה דיימן צורד יש פה לזה, זה? כובע. צ'ס פלייט. בבקשה, לגינס, בבקשה, יש פה לגינס. טינטי. לגינס! אוקיי, זה פיס עשיר, אבל אני מתכוון לזה. אוקיי, אני אשאר פה. אני ראיתי שהוא בא, ראיתי אותו בא. שלא, לא, אל תחשבו שלא ראיתי אותו בא. שיגידו אחד אחורי לא ראה אותו בא, אורי אידיוט. לא, אני לא יודע לספור. הנה, אני רואה אותו, הוא בונה בלוקים. אני לא רואה אותו, אבל אני רואה את הבלוקים שלו. אז זה אומר שיש פה מישהו. או, יש פה שתי מישהוים. זה דופלן. זה חברי הדופלן. אומרים אותי, אני חושב. שלושה אנשים.
פאק. כל כך נדפקתי. אוקיי, נצטער על ההפסקה הזאת. עשיתי זה מעבר כזה של... מעברי כזה. מעבר מעברי כזה. ועכשיו אני פשוט... קפוץ על הבן אדם הזה. הם רואים שזה אני. הם יודעים שזה אני. הם יודעים. הם יודעים. בואו נראה מה תעשו עם זה. נו יאללה בואו. בואו קפוץ. ג'אם. קפצו, קפצו. נו, קפצו. נו. היי, קרוב. איש היפגוע בהם פה. נו. נו. זה בדיוק כמו שהייתי צריך, בקט, בקט. אני צריך למצוא מים. מים, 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 מים. מים, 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 מכנרת, מים, מים, מכנרת, מים, מכנרת. אוקיי. לאגים, לאגים זה לא טוב. מה הייתם בנו פה חממה? קפיצו, קפיצו. קפיצו. נו. קפיצו. נו. I'm waiting. לא רוצים לקפוץ. What are you waiting for? למי אתם מחכים? לא מה אתם מחכים. טוב, בגלל אני לא אוהב מגדלים. סתם בואים, מה הם רוצים ממני?
הם קולטי, די כבר, בחיין, כפות. טוב, מה עשי? היי איז וואו, פוגעים רצח, אני אומר לכם אוקיי, אני נראה להם לאט לאט אט לאט מסביב, הם לא יראו אותי כמו נחש לא ראו אותי פייל אפיק פייל, אפיק פייל, אפיק, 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 אפיק פרקור, פור דה ווין מוזר שלא היה פה אנדר פרל מה, איזה קיד אני? איזה קיד אני? אה, לא זוכר איפה ההתחלה של הבניין שלהם פה הוא, איפה הוא? אני לא יודעים איפה אני הוא כזה, הם כאלה, הוא נעלם, הוא נעלם, אז עושה לי טוב איפה הוא נעלם, אני מלא, אני מת מפחד איפה אורי הגאון הזה יכול להיות עכשיו או, הנה וואו די ארוך לא, התחיל מרחוק כל הקטע של המבנה הזה הוא עושה ספידק עכשיו וואו מה זה? אני לא אגיד מה זה האורך הזה כי זה שמע לא טוב אוקיי זה באמת גדול אני אגיד לך את האמת הנה ההתחלה הם יודעים שאני אגיע לפה הם יודעים לי טוב, עשית החדאות של החיים שלי עכשיו. החדאות של החיים שלי והחיות שלי שרות ברקע. שרות. אפשר להגיד בוכות. טוב, אז אני יכול להגיד את הסרטון הזה גם אם אני אמות פה. ואני אמות פה. אין כדורי שלג ידעתי, אה דוחנו תעלה, וואי, אני צריך עכשיו את זה מיליון בלוקים אוקיי, מיליון בלוקים, איך אני מכין מיליון בלוקים בעזרת שובל, די ברור היי, הפויזן מה לא? מה לא? אני רוצה לצרף לבדיחה שלכם, מה לא?
נו, כאילו מה? מעניין אותי מאוד כמה זמן ייקח לי להגיע אליהם. אני פשוט אעצור את הסרטון ואחזור שאני מוכן להגיע אליהם. אז מה קורה חברים? אני עכשיו בונה להם מגדל. אני לא יודע מה אני יכול לעשות, אני חושב שיגמר לי פה הבלוקים. מה זה יהיה מאוד מצייר. מדליק. יאללה בואו. וזורקים לכל מיני דברים. לוזרס. אוי, סלונס, אני כזה בו, אני כזה עצוב. שמו להם מגן, יפה, יפה. אוקיי, אוקיי. לא, לא. לא. I'm ready. I can shoot you. Huh, אני אומר אתכם עכשיו מפילים אותי. פוגע בכם כל פעם. יש לי פה עוד. זה מה שאני אעשה. אוקיי. יו, אני פוחד. אוקיי, אני הייתי עכשיו בלחץ מטורף. עכשיו הרגתי שתיים מהם. אוקיי, זה היה מלחיץ בטירוף. זה רק את השיקוי. התחלתי לרוץ ועכשיו אני עוד יותר בלחץ. איפה הם? לא באמת, איפה הם? וואו, וואו.
אוי לא. אני כזה עולה, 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 אגה, מה עם זה? היי. סטופד לאגס. וואו, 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 וואו. And you failed. Opa, opa, lo, lo, lo. Okay. It's time. Hey! Logan! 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 ולוגן! זה לא היה אמור לקרות, אני שהבנתי בדיוק לשם. טוב, אז הם הרגו אותי בסופו של דבר, אבל התמודדתי גם סבבה, אפשר להגיד. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אורי. ניפגש בפעמים הבאות, יאללה ביי.